אהלן, ברוכים וברוכות הבאים לתרגול של התבוננות או מדיטציה ששינוי קורה ברגע. או אפילו אם אני אדייק את זה שאנחנו לא יודעים כמה זמן ייקח לעשות איזשהו שינוי, איזשהו משהו שאנחנו רוצים. והפתיחות לזה ששינוי יכול לבוא בכל רגע, בכל שנייה. אין לדעת מתי, אין לדעת באיזה רגע. יכול להיות ביום יום הרגיל שלנו, יכול להיות בזמן התבוננות מאוד מיוחדת, אולי בטיול, אבל לפעמים יש שינויים גדולים, טרנספורמטיביים שקורים, והפתיחות לזאת פשוט מרחיבה את הלב ונותנת תקווה. אז בזה תעסוק המדיטציה היום. אני אדבר בלשון או זכר או נקבה או רבים, תרגישו כאילו זה מדבר אליכם, ואתם מוזמנים ומוזמנות לחפש איזושהי תנוחה נעימה. תנוחה שמשלבת גם ערנות וגם נינוחות, יכול להיות בשכיבה, בישיבה. כשמצאתם את התנוחה, יכולים לסדר את עצמכם שיהיה לכם נעים, תאפשרו לעיניים לעצם. כשהעיניים נעצמות, תשומת הלב עוברת החוצה פנימה. אפשר לקחת נשימה. שים לב לנשימה שלנו. נעביר את תשומת הלב לאזור כפות הרגליים. משם לאזור האגן. תשומת הלב עוברת לאזור החזה, מרכז החזה מבפנים. רק נרגיש את זה. יכול להיות שזה נעים, יכול להיות שאנחנו לא יודעים מה אנחנו מרגישים, זה בסדר. תשומת הלב עוברת לכפות הידיים. שימו לב מה אתם מרגישים בכפות הידיים, או מרגישות. משם תשומת הלב עוברת לאזור הפנים. ללא מאמץ. כשאנחנו מפנים את תשומת הלב פנימה, משהו משתנה. אנרגיה עוברת עוד יותר פנימה, עוד יותר לעולם הפנימי שלנו. נזמין את הלסת שלנו לשחרר מתח, קצת להישמט. יש כאלה שהפה נפתח מעט, יש כאלה שעדיין עם שפתיים חתומות, אבל משהו בלסת משתחרר. לא צריך לשלוט, לשחרר. גם שרירי העיניים משוחררים, אפיים רפואיים, והזמנה רכה, חסרת מאמץ. ומצח רפוי ומשוחרר. נזמין את כל הפנים להיות רפויות. עוד פעם לסת משוחררת. נזמין את הפנים להיות רכות, רפויות, משוחררות. שימו לב אם יש עוד איזה איבר בגוף או משהו בכם שאפשר להרפות. תשלחו לשום תחושה של נינוחות, אולי במילה, אולי פשוט תשלוח אור, כל דרך אחרת. מעולה. אין צורך לדעת כלום, רק להיות פתוחים, לראות מה עולה בכם. לסת משוחררת, נחה. שינוי קורה ברגע. אין לדעת כמה זמן זה ייקח.
יש דברים שלוקח לבנות אותם יום, ואת אותם דברים אפשר גם לבנות ב5 שנים. הכל תלוי בריכוז אנרגיה נכון, בחסד, בתנאים הנכונים. יכול להיות שאנחנו מדברים על בנייה של כל מיני תכונות אופי שבתוכנו, ומעלות או חסרונות. אין לדעת מתי יבוא השינוי. אם בהחלטה אחת עולמות משתנים, שבילים בתוך התודעה נסללים ברגע, כמו אש ששורפת משהו ויוצרת משהו חדש. אין לדעת. שינוי קורה ברגע. מתי הרגע יבוא? אנחנו לא יודעים. ואנחנו פתוחים שיכול להיות שהוא קורה אפילו עכשיו. זו הזמנה להיות באי ידיעה אפילו, של אני לא יודע מתי יבוא השינוי, אבל אני פתוח שזה יהיה בכל שנייה. שינוי קורה ברגע. בכל רגע. שינוי משמעותי יכול להיות. אנחנו לא יודעים מאיפה הוא יבוא. איך הוא ייראה. בדמות של צדיק או בדמות של נוכל. יש סיפור יפה של איש שהיה עם מעלות מאוד מאוד רעות. היה ידוע כאחד הרעים, הרשעים. עם הרבה תאוות. ויום אחד הוא הלך לזונה. שהיא ראתה אותו, פשוט אמרה לו, אתה בן אדם עם הכי הרבה תאוות שראיתי בחיים שלי. כנראה שהיא ראתה הרבה. אותו רגע, אותו אדם יצא, ומשהו בו נשבר, התחיל לבכות. משהו שמשתנה בתודעה בצורה רדיקלית. שינוי טרנספורמטיבי אדיר עבר עליו. בגלל משפט מאיזושהי זונה. אנחנו לא יודעים מאיפה יבוא השינוי. מתי הוא יקרה ומה יהיה העוצמה שלו. שינוי קורה ברגע. אפשרו לראות מה עולה בכם שאתם שומעים את זה. זה מייצר תקווה, ייאוש, ציניות, מה עולה. תמשיכו להגות במשפט הזה, באמונה הזאת. אין לדעת מאיפה יבוא השינוי, ומה העוצמה שלו תהיה. לא קורה ברגע. גם אנחנו יכולים לשנות את החיים ברגע, בפעולות עוצמתיות. לעשות את הכי טוב שלנו, ולהיות פתוחים לכך ששינוי יכול לקרות ממש עכשיו. כל שינוי שאנחנו רוצים. לקראת סוף ההתבוננות, ששינוי קורה ברגע. חלדות לעצמנו על ההשתתפות, להשקעה שלנו בזמן, ליכולת שלנו להגות במשפט הזה, אולי לשבת ולהקשיב ולערער בכך,
רק על המאמץ והניסיון שלנו וההשקעה. יש להגיד כל הכבוד ואיזה כיף שהגוף שלי וכל התנאים מאפשרים את זה. שיש לנו זמן פנוי לכך. מיתן והתרגול הזה יעשה טוב. אין לדעת מה ההשפעה של התרגול הזה, אנחנו ממשיכים לזרוע עוד ועוד זרעים של טוב. נסמוך על האדמה שלנו שתגדל פירות מופלאים בתוכנו, שיתנו פירות לנו ולכל הסובבים אותנו ולכל העולם והיקום. שינוי קורה ברגע. תודה על ההשתתפות. המשך יום נעים או המשך ערב נעים. תודה.